שמי ספי חפץ, ראש המחלקה לעיצוב תעשייתי, מעצב ובעלים של חברת I2D לעיצוב. בדומה לכם, גם אני הוקסמתי מהרעיון של ללמוד בבצלאל, להשתייך למיטב האומנים והמעצבים שלמדו כאן. עיצוב תעשייתי היא צורת חשיבה יצירתית והוליסטית, מהמקצועות המובילים את המאה ה-21, עוסקת באדם, בפתרון בעיות הסובבות אותו וביצירת ערך מוסף חברתי, כלכלי ותרבותי. עיצוב תעשייתי הוא מקצוע שמשנה חיים. אתם תעסקו במגוון עצום של נושאים, טכנולוגיות, כלים ופתרונות. עיצוב תעשייתי עוסק בגמישות שבין התחומים השונים, ביכולת ללבוש כובעים שונים. המחלקה מעודדת ניסיוניות, חקירה ומתיחת גבולות. כסטודנטים תעסקו במחקר אנתרופולוגי, תזהו את הבעיה, תגדירו את הצורך ואת המוטיבציה האנושית. תנסחו תרחישי פעולה שיביאו לעתיד טוב יותר. אולי אפילו תשפיעו על עתיד המזון של האדם. גיא הציע פתרון לבעיית התחלואה בילדי הבדואים בנגב, ועיצב פילטר ייחודי לחלב עיזים. מידן עיצב סדרה של פירות עתידיים שבמקום לגדול על העצים, נוצרו במדפסות תלת ממד, כתשובה להצטמצמות שטחי הגידול בעולם. 93% מהבוגרים עובדים בתחומי העיצוב התעשייתי. המחלקה בבצלאל היא הראשונה בארץ ממנה צמחה וצומחת קהילת המעצבים החשובה ביותר. כאן טמון גרעין הידע העמוק והרחב של התחום. כסטודנטים יעמדו לרשותכם סדנאות משוכללות, מרכז דיגום State of the Art, מעבדה דיגיטלית, והחשוב ביותר, שולחן עבודה פרטי משלכם. מזה 15 שנה אנו יוצאים לסמינר ים המלח, בו מתקיימות סדנאות קראפט מסורתיות, אליו מגיעים מעצבים מכל העולם, להרצות ולהעביר סדנאות. המחלקה לעיצוב תעשייתי היא קהילה. אני מזמין אתכם להצטרף אלינו לחוויה משנת חיים.